אני עושה ממש בריף קצר כדי לחבר את כולם למציאות שאליה הגענו, ואז אנחנו נגיע מהר מאוד לדבר על מה קורה כאן היום. אני מזכירה לכולם איפה אנחנו נמצאים. על המסך שלי רואים עכשיו מפה, אפשר לראות את איראן בתצורת החתול, יש שיגידו שבלול. אני מראה את זה רגע, כן, את הגבולות שלה, אפשר לראות את ישראל. איראן גדולה פי 47 מישראל. לצורך העניין בישראל גרים 10,444,000 איש, בטהרן עיר הבירה גרים 10 מיליון בני אדם, כדי שתבינו רגע את סדרי הגודל, בסדר? באיראן כולה גרים היום 92 מיליון בני אדם, 98% מהם הם מוסלמים שיעים. בואו נגיד מילה, מה זה אומר שהם שיעים? האסלאם נוסד לפני 1400 שנה, אחרי שמוחמד מת ב-632 לספירה, מתחיל קרב ירושה. השיא שלו קורה ב-670 לספירה, בקרב קרבולה. שם התלמידים של מוחמד שוחטים את חתנו ונכדו, שזה עלי וחוסיין, שוחטים אותם בשחיטה אלימה מאוד. שם האסלאם מתפצל לשיעים וסונים. אתם כרגע רואים על המסך שלי את הדגל של סעודיה. סעודיה מייצגת את העולם המוסלמי הסוני. רוב העולם הערבי המוסלמי הוא סוני. סעודיה היא הבעל הבית של העולם המוסלמי הסוני. 1,400,000,000 מוסלמים בעולם הם סונים. עוד 300 מיליון מוסלמים בעולם הם שיעים. מי שמייצג אותם זאת איראן עם 92 מיליון שיעים. אבל יש עוד שיעים, כן, עוד 200 מיליון. בעיראק 50% מהאנשים שם שיעים, סוריה אותו דבר, בדרום לבנון חיזבאללה הם שיעים, יש שיעים במלזיה, באינדונזיה, בסדר? חשוב שתבינו את זה. בחריין, שאותה איראן תקפה אך אתמול, חיים בה מוסלמים שיעים. אזרבייג'אן יש בה מוסלמים שיעים. יש עוד 300 מיליון מוסלמים שמשתייכים לעוד 12 זרמים שיוצאים מתוך האסלאם. האשמים, עלאווים, יזידים, סופים, אחמדים, בהאים, אחינו הדרוזים, כולם יוצאים מהאסלאם. אז עד כאן רגע עשינו סדר בהבנה. מתוך 2 מיליארד מוסלמים בעולם, הרוב המוחלט זה סונים, הזרם הגדול אחריו הם שיעים. הפרסים הם מוסלמים שיעים, הם מה שנקרא בדלנים, קיצוניים, הם ששים אלי קרב, הם בדרך כלל לא מתגמשים בדעותיהם. זה ממש על קצה המזלג ההבדל בין שתי הזרמים האלה. ברשותכם אני ממשיכה, אנחנו בשקף הבא. כאן אתם רואים מפה נורא מעניינת. היא בעצם באה להראות לכם, לכל מי ששומע אותי עכשיו, מה הסיפור של הפרסים האלה. כי כשאתם רוצים להבין את הפרסים, אתם צריכים להבין שרוב שנות ההיסטוריה, הפרסים היו אימפריה ששלטה בחלקים גדולים מהמרחב שאנחנו נמצאים בו. תראו כאן אפשר לראות את האימפריה הספאבית בשליטה איראנית, יש פה חלקים מטורקיה, מעיראק, כל המדינות הסטניות, כולל חלקים מסין. זאת אומרת, חשוב שתבינו שהפרסי לא יודע שום דבר אחר מלבד להיות אימפריה. הפרסים רגילים לשלוט באחרים. תגידו, מה זה סתם שהפרסית משפיעה על הפשטונית, שזה מה שמדברים באפגניסטן, שהיא משפיעה על הטורקית ומושפעת ממנה? מה זה סתם שכולם פה אוכלים אורז והמאכלים מאוד דומים? זה לא סתם, זה כי הפרסים רוב שנות ההיסטוריה שלטו בכל המרחב הזה. וצריך להבין מה זה אומר שאנחנו מתעסקים עם אומה שנמצאת פה כבר 2500 שנה.
כי היא נמצאת פה כבר מ-538 לפני הספירה, שכורש הגדול שלט, הוא היה המלך של האימפריה הפרסית, הוא שלט במרחב, הוא הביא אותנו היהודים להקים את בית שני. זאת אומרת, תלכו 2500 שנה אחורה, כמה אומות נכחדו, והפרסים עדיין פה. אני ממשיכה ברשותכם, עוברת במהירות האור בזמן, הנה האיש שכולם מדברים עליו בחודשיים האחרונים. האיש הזה שולט באיראן מ-1941 עד 1979. רגע, אני יוצאת מהשיתוף, אני רוצה לראות את מי שידליק מצלמה, זה תמיד הרבה יותר נעים. חבר'ה, תקשיבו, איראן היא מדינה מלוכנית, עם מלך שיעי מוסלמי, שמנהלת איראן כמדינה מונרכית, מופרדת דת ומדינה. בסדר? ככה איראן התנהלה מ-41 ועד 79, בדיוק כמו ממלכת ירדן. בסדר? שאני רואה אותה מהחלון, מהבית שלי הצנוע בקיבוץ אילות. בירדן יש מלך מוסלמי סוני, אבל זו מדינה שהיא מופרדת דת ומדינה. ככה הייתה גם איראן. במשך כמעט 40 שנה התנהלה בידיו של מוחמד רזה שאה, שאה בפרסית זה מלך, הנה אתם רואים אותו, והוא האמין במודרנה, בטכנולוגיה, בלשתף פעולה עם המערב. הוא היה אלי בן ברית של האמריקאים, תקופה ארוכה מאוד, הוא שילם להם דיבידנד על בסיס רווחים מנפט איראני. יספרו לכם שהאיראנים ברחוב אוהבים את אמריקה, זה לא נכון, זה לא נכון. האיראנים כועסים מאוד על אמריקה, עזבו רגע את הסיפור עכשיו שהם רוצים שטראמפ יתקוף והנה זה קרה, אלא כתפיסה אמריקה נתפסת על ידי האיראנים כגורם שגזל מהאיראנים כספים שלא בצדק, כי לאורך השנים כל מה שהם היו צריכים לעשות תחת שלטונו של המלך זה לשתף פעולה עם ארצות הברית בין הם רצו או לא, לשלם דיבידנד על נפט איראני, למכור נפט איראני בזול, והדברים האלה יצרו משקעים מאוד מאוד גדולים בקרב האמריקאים למול האיראנים. חשוב לי גם כאן לשים עוד כמה דברים על השולחן. בחלוף 40 שנים שהמלך הזה שולט באיראן, האמריקאים ממשיכים לבחוש באיראן. למשל, בשנות ה-50 יש שם ראש ממשלה, קוראים לו מוסדק. מוסדק רוצה להשתחרר מהעול של האמריקאים, הוא לא רוצה לשלם להם יותר דיבידנד. מה עושה ה-CIA? מתערב במצב הפנימי באיראן, בוחש לתוך האיראנים, שולח סוכנים, בום, מוסדק מוצא את עצמו בכלא. אוקיי? זאת אומרת שהאיראנים יש להם טעם רע ומר בפה מההתערבות האמריקאית באיראן פעם אחר פעם. עכשיו, עוד כמה מילים על המלך הזה. המלך הזה הוא מאוד אוהב את ישראל, הוא מקיים עם ישראל קשרים חשאיים מ-48 ועד מלחמת ששת הימים ב-1967, לכל הנוער שנמצא עכשיו בזום, אני מנסה לחבר אתכם רגע למלחמות ישראל. 48 מקימים את המדינה, 67 מלחמת ששת הימים. בשנים האלה ישראל ואיראן בקשרים חשאיים. אחרי 67 המלך הזה מחליט שהוא רוצה להיות הבסטי של ישראל. וחותמים הסכם שלום, ויש פה, פותחים פה שגרירות איראן, ופותחים באיראן שגרירות ישראל, ואנחנו מדברים על קשרים מטורפים בין המדינות. בשיא חיים 5,000 ישראלים בתפקיד רשמי באיראן. מי מלמד את האיראנים איך עושים חקלאות? התנועה הקיבוצית. מי מלמד את האיראנים איך עוקבים אחרי אנשים? השב"כ הישראלי. בסדר? זה חשוב להבין את זה. אתם רוצים להבין מה הסיפור שלנו עם האיראנים? אתם חייבים להבין
איזה היסטוריה מטורפת יש לנו איתם אחורה, זה לא נעשה בזום הזה, בסדר? אבל היסטוריה טריה מלפני 50 שנה, זה מה שאני מספרת עכשיו. קשרים מאוד מאוד אדוקים. אבל תראו, במציאות כמו במציאות, היא תמיד עולה על כל דמיון, ואז קורה הדבר הזה, אוקיי? בפברואר 79, עולה חומייני, לא חמינאי, מי שחוסל זה אתה, אלא עולה חומייני, בסדר? שבכלל מת ב-1989 מסרטן, זה מי שאתם רואים עכשיו על המסך שלי. כל ישראלי יהודי שבוחר לחיות בישראל צריך להכיר את האיש הזה. לא כי הוא מת ב-89, כי הוא עושה משהו היסטורי. הוא מצליח להראות לעולם המוסלמי כולו שאפשר לשלוט באנשים באמצעות דת האסלאם. אני מדברת כאן לכל מי ששומע, אבל נוער יקר ואהוב, תקשיבו. האחרון שהצליח לעשות את זה עם האסלאם היה מוחמד. מוחמד הוכיח שאפשר לשלוט באנשים באמצעות דת. ואז בא חומייני ואומר, תקשיבו, כל השטויות של דמוקרטיה וליברליזציה ובחירות ורפובליקה, זה הכל שטויות. יש לנו דת, לדת שלנו יש הלכה, מדובר על דת השיעה, ולהלכה שלה קוראים שריעה, והשריעה היא החוק במדינה, כן? באיראן, אם מישהו גונב, מה כתוב בשריעה? שכורתים לו את הידיים, פשוט מאוד. באיראן, אישה בוגדת בבעלה, מה כתוב בשריעה? שדינה למות בסקילה, אין בעיה. וזה דברים שקורים עד עצם היום הזה. חומייני, עלינו להבין את המהלך שהוא עושה, כי המהלך שלו הוא דרמטי והוא היסטורי. תקשיבו חבר'ה, אתם חיים פה במזרח התיכון בשנתיים וחצי האחרונות, אתם רואים מה קורה? סוריה, שבדצמבר 24 נפלה לידיים של מחמוד עשרה, שקוראים לו אל-ג'ולני, וטראמפ אומר שהוא חתיך, כן? גם כן איזה טעם יש לו הטראמפ הזה. אל-ג'ולני עושה מה שעשה חומייני, כי סוריה היום היא מדינת הלכה סונית. אילולא חומייני, אני אומרת לכם, זו דעתי, כן, אפשר להתווכח עליה, אילולא חומייני, סבירות גבוהה שהעולם היה נראה אחרת היום, ולא הייתם רואים את האסלאם הקיצוני מרים את ראשו, לא הייתם רואים את כל הרצון הזה לחזור חזרה למדינות שמבוססות על שריעה והלכה, בסדר? זה חשוב להבין את זה. מי עוזר לחומייני לעלות? אני יוצאת משיתוף קצת כדי לראות את הפנים שלכם. מי עוזר לו לעלות? נכון, שוב האמריקאים שחוזרים לזירה. למה? כי ב-78 ייבחר בארצות הברית נשיא, קוראים לו ג'ימי קרטר, הוא לא כל כך אהב את העם היהודי, וג'ימי קרטר הוא אחד הקטליזטורים לצעירים בחבורה, המילה קטליזטור זה זרז, זה מישהו שמזרז תהליכים, אז ג'ימי קרטר מזרז את תהליך הבאת חומייני והפלת המלך. למה? כי ג'ימי קרטר לא מתאים לו שהאיראנים והיהודים היו בסטי, מאוד מפריע לו הקשרים האסטרטגיים בין איראן לישראל, בסדר? אני לא אכנס איתכם לכל השיחות, זה הרצאה שלמה בנפרד, ובעצם בתמיכה של ארצות הברית וצרפת תצולם התמונה הזאת שאתם רואים עכשיו על המסך שלי. אתם רואים את רוהולה חומייני יורד ממטוס של אייר פרנס, מחזיק בידו לואי הקברניט הצרפתי, והמערב מביא את חומייני לשלוט באיראן. כי המערב חושב שיהיה הרבה יותר קל לשלוט בגבר שלובש סמלה ויש לו אימאמה על הראש, מאשר במלך שיש לו אג'נדה.
כי גבר עם שמלה נראה למערב כמו סמל לטיפשות. רק הם לא מבינים שטיפש הוא ממש לא טיפש. חבר'ה, אני ממשיכה איתכם, אנחנו רוצים להתקדם ולהגיע לימינו אנו, אבל מבלי לדבר על מה היה קודם, לא נוכל לדבר על מה יש עכשיו, ולנסות להסביר לכם מה יהיה עוד מעט. חומייני מגיע, ומהר מאוד הוא מבין שיש לו בעיה. הבעיה שלו זה השנאה בנשים לסונים. אם שמתם לב, איראן תקפה אתמול והיום את סעודיה וכווית ואמירויות, אלה כולם מדינות מוסלמיות סוניות, שוררת שנאה מטורפת בנשים לסונים. בסדר? זו שנאה שהיא עדיין בוערת. ומבחינת חומייני, האיום הזה על מדינת הלכה שיעית, הוא קודם כל מהסונים. הוא מפחד מהמדינות הסוניות. הוא לא רוצה שהם ירסקו אותו, ומהר מאוד הוא מבין את הדבר הבא, שהאויב של האויב שלי הוא חבר שלי. אני אספר לכם, לצעירים בחבורה, שיש דבר כזה שקוראים לו הליגה הערבית. הליגה הערבית זה איגוד של כל מדינות ערב המוסלמיות, שנפגשות אחת לכמה חודשים, ומנסות לייצר איזה שהן אג'נדות, שעל פיהם כל מדינות ערב פועלות ומתנהלות. מה קורה? חומייני מבין שהוא בבעיה, לא עוברות כמה חודשים מאז שהוא בשלטון, הוא מבקש לבוא ולדבר בפני הליגה הערבית. והוא עולה לבמה, הם מסכימים לו, למרות שהוא מוסלמי שיעי, הוא עולה לבמה והוא אומר להם, תקשיבו, אחי המוסלמים, עבדו עלינו ושיקרו לנו, אמרו לנו לאורך כל השנים, שהבעיה הכי גדולה שלנו זה המוסלמים, זה שיעים וסונים, זה שאנחנו שונאים אחד את השני, אבל אני אומר לכם שזה שקר. הם אומרים לו, אוקיי, זה שקר, מה, שיעים וסונים לא צריכים לשנוא אחד את השני? הוא אומר להם נכון. אז הם אומרים לו, אוקיי, אז מה האמת? והוא אומר להם על הבמה, האמת היא אחת ויחידה. האמת היא שאסור לנו לשנוא אחד את השני, אלא כל העולם המוסלמי צריך כולו להתאגד ולשנוא מעכשיו את כל מה שמייצג מודרנה, ליברליזם, דמוקרטיה, זכויות אדם. אומר חומייני, לכל המוסלמים אנחנו צריכים להתאחד, כי מי שבעצם פוגע בנו המוסלמים, זה כל המערבים האלה, שנותנים לנשים ללבוש גופיות ברחוב, שנותנים שוויון זכויות לנשים, שבכלל עסוקים בלבטל את הדת. זה בעצם, צריך להבין שזה מהלך גאוני שחומייני עושה, כי הוא מנסה להסיט את הדיון משיעים וסונים לאויב משותף, לסיפור הזה. ומיד אחרי הדבר הזה, ההצהרה הזאת מול כל העולם המוסלמי, אומר חומייני, מעכשיו יש שטן גדול וזה אמריקה, ויש שטן קטן וזאת ישראל. אז אתם יודעים, הפרסים, האיראנים, קוראים לישראל פסאדה לוסן נונורה אמריקה, אז כאילו הבן הקטן והמפונק של אמריקה. ככה ישראל נקראת בפי התומכים של המשטר האיראני. עכשיו תראו, אני רצה איתכם מהר בזמן, כי אנחנו רוצים לדבר על ימינו היום. יושב בעיראק, כן, רגע, אני מהר מראה לכם שוב את המפה, תסתכלו על המפה, זאת איראן, הנה עיראק, בעיראק ב-1980 חיים 20 מיליון עיראקים, 11 מיליון מהם סונים, 9 מיליון שיעים. בעיראק יש לא ראש ממשלה, הוא נשיא דיקטטור, קוראים לו סדאם חוסיין. הוא סוני, הוא שונא שיעים.
וכשהוא רואה איך חומייני משתלט על איראן והופך אותה למדינת הלכה שיעית, מהר מאוד הוא מכריז על הדבר הזה. לצעירים בחבורה, זאת מלחמה שמתרחשת 8.5 שנים, והיא משנה את פני העולם, לא רק את פני המזרח התיכון, את פני העולם כולו. ואתם צריכים להבין, זה שאנחנו לא מלמדים את זה בבית ספר, זה שאין לכם בבגרות פרק בהיסטוריה של המזרח התיכון, זה תקלה, ובעזרת השם אנחנו נשנה את זה. אבל צריך להבין, שאם אתם רוצים להבין מה קורה פה, אתם צריכים לקרוא על מלחמת איראן-עיראק. זאת מלחמה מטורפת, איראן ועיראק הורגות אחת את השנייה, בעיקר עיראק הורגת את איראן, בעיקר, מתים פה 1.5 מיליון איראנים, הכל על טהרת השיעה והסונה, כן? חומייני קורא למלחמה הזאת מלחמת ג'יהאד, מלחמת דת. לוקח לאיראנים 10 שנים להשתקם במלחמה הזאת, 10 שנים. במלחמה הזאת יש כוכב עולה, שימו לב, תראו אותו, קוראים לו קאסם סולימני. קאסם סולימני, עוד מעט נדבר על מה קרה ליד שלו, האוחזת פה בדשא, אבל קאסם סולימני הוא מג"ד במלחמת איראן-עיראק, והוא עולה, הוא ממש עולה שם ככוכב עולה, ודמות שתשפיע על איראן ותבנה את חיזבאללה, ותבנה את החות'ים, ותבנה את חשד אל-שעבי, עד שהוא ייפרד מן העולם. מאוד מסקרן אותי לשאול, רגע נצא מהשיתוף, אני מרשה לכם להשתתף. דבורה, כן. בירושלים יש התראה ראשונית, אז במידה ותשמע האזעקה אנחנו נעצור ונמשיך בממ"ד, הכל בסדר. כן, אתם יכולים גם לקחת אותי איתכם לממ"ד, אני אלווה אתכם בכל מקום, גם אם תרצו אני יכולה לשיר לכם שירים בפרסית, כשאתם בממ"ד בירושלים, גם זה יכול לקרות. תתחילי באחד. עכשיו תראו, קאסם סלימני, מי יודע, לא מבוגרים, צעירים, מי יודע באיזה תאריך הוא מזדכה על ציוד ומתאחד עם אבותיו? מי יודע? הזדמנות נוספת. מתי הוא נפרד מן העולם והולך לגיהנום? 2020. נכון, דרייפוס, אם זהו שמך, אדוני היקר. ב1.1.2020, קאסם סלימני מחוסל על ידי האמריקאים. גם אז, הפלא ופלא, נשיא ארצות הברית הוא לא אחר מאשר הג'ינג'י טראמפוש. שלום ללי קדמי המלכה, שנמצאת איתנו בזום, אלופה. ובאמת, קאסם סלימני נפרד מן העולם, ועוד מעט כשאני אדבר על מה קורה היום, תבינו כמה הנוכחות של הגנרל הזה הייתה דרמטית לכל מה שאתם רואים היום. אז ירושלמים, אם אתם צריכים ללכת לממ"ד, לכו, אני פה איתכם, אני ממשיכה ברשותכם. סופי, אלי, אתם רוצים שנעצור או נמשיך, תגידו לי. לא, זה בסדר, גם ההרצאה מוקלטת, הכל טוב. יופי, אז אני ממשיכה. נגמרת מלחמת איראן-עיראק. האיראנים שבורים מהמלחמה הזאת. הם עוצרים ועושים חשיבה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו. תראו, אני לא הצגתי את עצמי בפתח דבריי, תקלה שלי. אני חקרתי במשך יותר מעשור את איראן בתפקידים ביטחוניים שעשיתי בשירות הביטחון הישראלי, בכל מיני מערכות מודיעין בארץ. אז אני מרגישה בנוח לדבר על הדבר הזה מתוקף המקצוע שלי, הקריירה שלי. ספציפית קאסם סלימני, עקבתי אחריו רק עשור, אבל חשוב לי שתבינו שהאיראנים לא יוצאים סתם למלחמה. האיראני נלחם כשהוא יודע שאחוזי ההצלחה שלו הם 90% ומעלה. וכשהאיראני נוחל כישלון,
הוא עוצר והולך לחשוב. איראן היא לא מדינת שלוף וחסל. זה קצת שונה מאיתנו הישראלים, שאנחנו לפעמים שולפים והכל מהר מהר. האיראנים, הפרסים, הם שקולים, הם מתכוננים, הם חושבים קדימה. בערבית, כן, יש מילה שקוראים לה סבר, בלערבי זה סבר, בפרסית קוראים לזה סבר. אין מילה כזאת בעברית, אבל הדבר הכי דומה זה סבלנות. זאת אומרת, יש להם איזשהו אורך רוח. בערבית סבר. נכון, בערבית סבר, ובפרסית סבר, וזה אומר שגם אם ייקח לנו 100 שנה, ויש לנו את הסבלנות לממש את מטרותינו, ונגמרת מלחמת איראן עיראק, והפרסים במקום דרוך. יושבים עכשיו וחושבים. הם מבינים מה עיראק עשתה להם, שברה להם את העצמות, לקח להם 10 שנים, אמרנו מ-90 עד 2000, רק להתאושש מהמלחמה הזאת, והם בונים דוקטרינה צבאית חדשה. לצעירים בחבורה, דוקטרינה זה תפיסת עולם, זה תוכנית סדורה, והיא הולכת ככה, בסדר? תעקבו אחריי. קודם כל, האיראנים מבינים שחיל אוויר לא יהיה להם. הרי איך אתם לא שואלים את עצמכם, בחייאת דבורה, איך יכול להיות שחיל האוויר הישראלי תוך 24 שעות טס מעל טהרן כאילו זה טיול בשמי הארץ, כאילו זה טיסה בארקיע מעל אילת. למה זה? כי אתם צריכים להבין, בסדר? אני רגע יצא משיתוף כדי להסביר את הנקודה. חיל אוויר זה יכולת אסטרטגית, בסדר? מי מייצר את המטוסים בעולם? חברה קוראים לה מרטין לוקהיד. מרטין לוקהיד זו חברה אמריקאית, שרוב מדינות העולם שמחזיקות במטוסים F-16, F-15 וכו', קונות ממנה. מי מחליט מי יכול לקנות? נכון, האמריקאים. עד חומייני, מי שבעצם מספק לאיראנים מטוסים, זה האמריקאים, כי האמריקאים הם בסטי שלהם. אז באמת לפרסים יש F4 ויש F5, אבל ברגע שאיראן וחומייני אומרים, אמריקה שטן גדול, אז האיראנים מבינים שלא יהיה להם ממי לקנות מטוסים. עכשיו תגידו לי, אבל דבורה, מה עם הרוסים? מה עם הסינים? להם יש מטוסים. ואני אגיד לכם, אל תקשיבו לכל מה שאומרים לכם בטלוויזיה, כי כמו שאמרתי שחיל אוויר זה יכולת אסטרטגית, אמנם לרוסים יש מיגים, הם לא ממהרים לתת אותם לאיראנים, גם אם הם מוכנים לשלם מלא כסף, ולסינים יש את המטוסים שלהם, הם לא ממהרים לתת אותם. ולכן חשוב שתבינו שהאיראנים, כיוון שהם חושבים קדימה, כבר ב-1988 מבינים שחיל אוויר לא יהיה להם. אם הם מבינים שלא יהיה להם חיל אוויר, הם צריכים להיערך בהתאם. אגב, אתם רואים פה מטוסים מאוד ישנים, תוצרת אמריקאית, שנשארו בבעלות איראנית, ותתפלו, בעמק לביא לפני חצי שנה, היו כמה מטוסים כאלה שעוד היו לאיראנים, חיל האוויר הישראלי הפציץ אותם בהנגרים. זאת אומרת, גם זה כבר אין היום. תראו את הסוחוי 24, יש לאיראנים כמה מטוסי סוחוי שהרוסים זרקו להם, מה שנקרא, זרקו להם עצמות, אין להם חלקי חילוף, בסדר? ולכן האיראנים אומרים לעצמם, ב-88 חיל האוויר לא יהיה. אנחנו מבינים שחיל האוויר לא יהיה. אז מה יהיה? אם אין לנו חיל אוויר, אז יהיה לנו חיל טילים. נעים מאוד. לחיל הטילים האיראני קוראים חיל האוויר של המשם. כל הטילים שנופלים פה מאז יום שבת,
ונפלו פה במהלך עם כלבי, הם טילים ששייכים לחיל האוויר של המש"ם. באים האיראנים ואומרים, אנחנו לא יכולים, לא יהיה לנו חיל אוויר, אז אנחנו נהיה חכמים ונייצר טילים מטורפים, שיודעים לחצות אוקיינוסים, שיודעים לצאת מהאטמוספירה ולחזור חזרה, שיודעים לשאת רש"ק, רש"ק בעברית ראש קרב, תסתכלו בבקשה על התמונות האלה, אתם רואים פה רש"ק של טיל חורמשר, אלה טילים מטורפים, בסדר? רגע תסתכלו על הטיל סג'יל, תסתכלו על הגודל, בן אדם מגיע, מי שמצליח לראות עכשיו את החץ שלי, אולי לגובה של הכנפון התחתון הזה. דבורה, משום מה לא שומעים אותך. רגע. במשפט האחרון. הנה, עכשיו חזרת. חזרתי, אוקיי. האיראנים כבר ב-88 מבינים שלא יהיה להם מטוסים, אז הם הולכים להשקיע בפיתוחים אדירים של טילי קרקע, זה מה קוראים אותו תקק, כי הם מבינים שהם הולכים לבנות תוכניות באוניברסיטה להכשרת מהנדסי מתכות, לפיזיקאים, להכשרת מהנדסי אווירונאוטיקה וחלל. אתם מבינים מה זה עם שהמציא את השחמט? זה עם שהמציא את השחמט, שחושב 10 צעדים קדימה, שב-88 מתכנן את מה שאתם חווים היום. כי ככה הפרסי עובד, זה לא כמו הישראלים, הכל, טק, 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 תוך כדי תנועה. טוב, בוא נראה מה זה, בוא נשפצר, בוא. לא, לא, לא. חושבים קדימה, מתכוננים. בוא נדבר קצת על הטילים האיראנים, ברשותכם. בסדר? טיל סג'יל, אתם רואים אותו משמאל, מימין אתם רואים את החורמשר. טיל החורמשר זה הטיל שפגע אתמול בבית שמש. אוקיי? זה טיל שהרש"ק שלו זה 500 קילוגרם חומר נפץ, זה 0.5 טון C4, בסדר? זה מטורף, זה מטורלל. בואו תראו את ארסנל הטילים. אנחנו רואים כאן בשקופית הזאת את ארסנל הטילים האיראנים שמיוצרים בעיקר בשתי ארגונים, שיג וסביג, תכף אני אעמוד על ההבדלים. בעצם אתם רואים מה שירוק זה טווחי הפגיעה. זאת אומרת, מה שהאיראנים יורים לפה זה רק את הירוקים האלה. זה אמדים, שהבים, סג'ילים, חורמשרים, כל הכיף הזה. אלה טילים מאוד מתוחכמים. לטילים מהזן הירוק, תסתכלו רגע שוב על התמונה. אתם רואים, אני מסמנת עכשיו את החלק הזה של הטיל, פה יושב IMU, סליחה, אני אסגור את הדלת, יש פה חבורה של ילדות שעושות רעש. אתם רואים פה, בחלק הזה של הטיל, כאן זה המוח של הטיל. יושב כאן IMU, זה מחשב טיסה. כשאתם טסים עם המשפחה שלכם לחו"ל, הטייס לא באמת מטיס את המטוס. הוא מכניס נ"צ, שדה התעופה ברומא, והמטוס טס לבד. הטייס רוב הזמן משחק בבלס. מדי פעם הוא מסתכל לראות שהמחשב טיסה לא ישתגע. בטילים האלה יש מחשב טיסה. כשמכניסים לשם נ"צ, זה לא במקרה, אוקיי? הטילים האלה יודעים לאן הם הולכים. הטילים האלה, בואו נסתכל רגע על הגודל, מורכבים ממנוע, בדרך כלל זה מנועים של לוויינים, בגלל הגודל והכמות האנרגיה שזה צורך בשביל לעוף למעלה, ובעצם הטילים האלה, כשהם יוצאים מהאטמוספירה, כל החלק שאני מסמנת עכשיו, עף בתוך החלל. רק החלק העליון, זאת אומרת, תסתכלו על החורמשר, רק החלק מהרש"ק עד החלק הזה, חוזרים חזרה לתוך האטמוספירה, ואת
תשים באופן די מדויק 50 מטר של פספוס, תשים לתוך היעד. זאת אומרת, כשאתם רואים שאריות של טילים, אתם באמת רואים רבע או שליש מהטיל המקורי. צריך להבין את הגודל של הטילים האלה. מבקשת להסביר שהטילים האלה מורכבים על בסיס reverse engineering, כן? ניתוח לאחור של טילים שהאיראנים מקבלים מהצפון קוריאנים. בסדר? הצפון קוריאנים נותנים לאיראנים טילי BM-25, אלה טילי קרקע שיודעים לשאת רשע גרעיני. בסדר? זה אירוע. הם נותנים להם טיל כזה, והם מנתחים אותם אחורה, ועל בסיס אותו BM-25, הם בונים את רוב הטילים האלה. אוקיי? חשוב להבין את זה. תראו מה זה שט"פ בציר הרשע. איך הם עוזרים אחד לשני. כל הטילים האלה שהם לא ירוקים, שאתם רואים פה, זה ארסנל טילים שהאיראנים נותנים לתימנים, יימח שמם, לחות'ים, האיראנים נותנים לחג' אל-שבי, שזה חיזבאללה של העיראקים, והרבה מאוד מהטילים האלה יושבים אצל חיזבאללה. אלה הטילים שחיזבאללה ניסה לראות הלילה, מכיוון דרום לבנון. בסדר? זה הפתחים, זה השהבים, הזולפגר, שבעצם יושבים אצל החבר'ה האלה, ונורים על ישראל מכיוונים שונים. אז התחלנו לפרוט את הדוקטרינה הצבאית האיראנית, אמרנו, אחד, אין לנו חיל אוויר, יהיה לנו חיל טילים. מי שירצה בסוף ההרצאה, אני אשלח לו לינק לאתר גלוי של חבר'ה שסופרים את כמות הטילים שנשארו לאיראנים. זה נורא מגניב לראות. הם עוקבים אחרי כל שיגור, וסופרים כמה טילים נשארו לאיראנים. נכון לעכשיו באתר כתוב שיש עוד 1,015 טילים. כמה משגרים יש? 150, עוד פעם, לפי פרסומים של האתר. אני, כמובן, אין לי שום זכות וסמכות להגיד לכם מה יש בתמונת המודיעין האמיתית, וגם צריך להגיד, גם תמונת המודיעין שלי לא מעודכנת יחסית. דוקטרינה ראשונה, יהיה לנו טילים הכי טובים בעולם, שיודעים להגיע מאות ואלפי קילומטרים. דוקטרינה שנייה, והיא תפיסת הפרוקסי האיראני. עכשיו תקשיבו טוב, ותבינו מה עשה סינואר לאיראנים. איך הסינואר הזה עשה פה סלט המטבוחה ב7 לאוקטובר. האיראנים הבינו שהם בבעיה. חייב לי את החשמל, תודה. הם הבינו שהם בבעיה והם מיעוט. וכיוון שהם מיעוט, הם חייבים לדאוג לעצמם לבני ברית. המפה שאתם רואים עכשיו מראה לכם היכן האיראנים תקעו יתד, באיזה מקומות הם ניסו, וברובם הם הצליחו לייצר כוחות פרוקסי שביום הדין היו אמורות לעזור לה. בסדר? שזה מדהים לראות מה קרה בסוף, בפועל. כל מה שאתם רואים זה לא פתאום קרה אחרי 7 לאוקטובר, זה עשרות שנים של עבודה. בואו נחזור לחבר הזה, לקאסם סלימני חברנו, היה אהוב ליבו של חמינאי, והוא בעצם מקבל את המשימה להכין טבעת אש מסביב לישראל, ולמול הסונים, הנה בדיוק תלמיד יקר כותב לי שהוא הסתכל עכשיו באתר ונשארו 811 טילים מהסוג הזה, וקאסם סלימני מקבל את המשימה, ומתחילת שנות ה-90 הוא עסוק לעשות שיעיזציה למזרח התיכון. מי אתם חושבים לקח תימנים עם כפכפים שאין להם מה לאכול, ולימד אותם לראות
טילים שעולים 200-300 אלף דולר, זה ולא אחר. האיש הזה חתום על הכוחות של החות'ים. הוא חתום על חג' אל-שבי, על הכוחות העיראקים. תראו את הדגל הזה שמונף חצי שנה לפני 7 לאוקטובר, התמונה הזאת צולמה בכיכר פלסטין בעזה. והיא מספרת את כל הסיפור. תסתכלו, אתם רואים פה את דגל איראן, את דגל פלסטין, את דגל לבנון, את עיראק, את סוריה, את דגל חמאס, חיזבאללה, ג'יהאד איסלאמי פלסטיני. עכשיו תקשיבו, התמונה הזאת היא תמונה מטורפת, כי בעצם זה מה שקראו אותו החזית ההתנגדות. הנה אנחנו לוקחים שיעים וסונים ומממשים את התפיסה הזאת, שכל האסלאם מתאגד לנגד המערב, מספר 1 אמריקה, מספר 2 ישראל. זה הדגל הזה, הוא דגל חזית ההתנגדות. עם הדגל הזה סינואר, עם התפיסה הזאת סינואר יוצא ל7 לאוקטובר, והוא חי את תפיסת הפרוקסי האיראנית. תסתכלו שוב על התמונה הזאת, והאיראנים אמרו, אנחנו בכל מקום שאנחנו נזהה מדינות מתפרקות, אנחנו נבוא, נבנה מסגדים, נבנה בתי תמחוי, נבנה בתי ספר, ונהפוך את כולם למוסלמים שיעים שיעבדו בשבילנו ביום הדין. הדוקטרינה השלישית שהאיראנים מקבלים עליה החלטה ב-88 אחרי מלחמת איראן-עיראק, אירס בן אמו, לא משנה מה יהיה, יהיה לנו פצצת אטום. כי אומרים האיראנים לעצמם, שמי שיש לו פצצת אטום, אף אחד לא מתעסק איתו. אף אחד לא מתעסק עם הבולי, עם העבריין של השכונה. ולכן הם מחליטים ב-88 שיהיה להם פצצת אטום, שעשויה מאורניום. יודעים למה אורניום? כי איראן מפוצצת באורניום טבעי. יש לה ערימות של אורניום טבעי. זה נראה כמו תימנה. מי שמכיר את תימנה ליד אילת, שזה פארק לאומי מדהים של נחושת, אז תחשבו שיש כזה, רק מלא אורניום באיראן. והאיראנים אומרים, יהיה לנו גרעין, אף אחד לא יתעסק איתנו. הם לא אומרים, יהיה לנו גרעין, נשמיד את ישראל. שלא תתבלבלו, הם רוצים להשמיד את ישראל עם הגרעין. אבל התפיסה של הגרעין נובעת מהרצון שלא יעשו להם מה שעשה להם סדאם חוסיין. אוקיי? ברשותכם אני ממשיכה, כי אנחנו כבר 50 דקות בזום, ויש לי עוד מלא לדבר. מה שישראל רואה בחלוף השבועות, החודשים, מאז 7 לאוקטובר, זה שאיראן מצליחה לאגור מספיק אורניום גז ברמה מאוד גבוהה, שבעצם מאושרת ל-90%, היה לה מספיק גז אורניום כדי לייצר 10 פצצות אטום. ובעצם ישראל יוצאת לעם תל אביב, 13 ליוני 23, מתוך הבנה שחייבים להחזיר את האיראנים אחורה בזמן. כי האיראנים כבר היו על סף של הפיכת גז האורניום לאורניום נוזלי. אוקיי? ומהרגע שיש לך אורניום נוזלי, מהר מאוד יהיה לך פצצות אטום. אני לא יורדת איתכם לפרטים על איך עושים את זה, לא כי זה סודי, כי אין לי זמן, אבל בגדול חשוב לי שתדעו שהתהליך הזה הוא תהליך מאוד, התהליך מהשלב של גז לנוזל, הוא תהליך מאוד אקוטי, כן? לצעירים, כשאני אומרת תהליך אקוטי, זה תהליך מאוד מאוד חשוב, מאוד מורכב ומסוכן, לאיראנים, בכלל, לכל מי שעושה את זה. אם לא עושים את זה נכון, יהיה לך פיגוע גרעיני מטורף. והאיראנים למדו לעשות את זה, כן? שלא תתבלבלו. תראו מה עושים האיראנים. האיראנים הם מאוד חכמים. הם לא שמים את כל הביצים בסל אחד, הם מפזרים את כל יכולות הגרעין שלהם, והם גם עושים הסוואה.
אני שוב לא מסבירה לכם מה זה אומר שהם חתומים על האמנה ומה המשמעות של זה. בגדול, אסור להם לעשות נשק גרעיני, מותר להם לעשות גרעין בשביל חשמל, וחלק מהאתרים שאתם רואים פה, הם באמת לא משמשים להעשרה ברמה גבוהה. איפה כן? אספהאן, פורדו ונתנז, אלה הם האתרים שבהם מייצרים, בעצם מעשירים אורניום גז לרמה גבוהה ביותר. תראו את תראו את פרצ'ין שמסומנת בכחול. בפרצ'ין יושבים קבוצת ספנד. ספנד זה קבוצת הנשק שאחראית להפוך את האורניום המוצק לפצצה. בסדר? זה כאילו האקט הזה שבאמצעותו אפשר להפוך את כל התהליך הכימי המאוד מאוד מורכב הזה לנשק בקצה. הנה תראו את קבוצת הנשק. חבר'ה, זה 13 ליוני 2025. האיראנים מקבלים הפתעה לתוך הראש שלהם, פורצת מלחמת עם כלבי, ובעצם במשך 12 יום מתחילה מכת פתיחה מטורפת, ובמשך 12 יום, מה שישראל התכוננה בשבילו 30 שנה, אני רגע יוצאת משיתוף, קורה. טייסים כותבים מכתבי פרידה למשפחות שלהם, כן? הם כותבים צוואות. חברים שלי, מפקדי טייסות, מספרים שהם היו מרכזים כל יום את הטייסים, ואומרים להם, תסתכלו אחד על השני, חלק מהאנשים פה לא יחזרו. ככה מדינת ישראל מתכוננת, ככה חיל האוויר מתכונן לעם כלבי. פורצת מלחמת עם כלבי, תוך 48 שעות חיל האוויר הישראלי טס בשמי איראן, כותבים בשמיים, דוריתא תינשאי לי, עם ישראל חי. עד כדי כך, בסדר? וזה דבר מטורף. האיראנים מופתעים מזה מאוד. מלחמת עם כלבי משאירה את איראן באמת עם לסת שמוטה. ההרתעה הישראלית אחרי 7 לאוקטובר הייתה מתחת לבלטה. תקשיבו, האיראנים לא האמינו ש6,000 עזתים עם כפכפים כובשים ב6 שעות את הנגב המערבי. הם אמרו לעצמם, מה? זאת ישראל הגדולה? ככה עשו לה ב6 שעות? והם באמת לא האמינו שישראל מסוגלת למה שהיא עשתה. אני ברשותכם חוזרת למצגת, תכף אני גם אענה לכל השאלות, תמשיכו לכתוב שאלות. והאיש הזה, שבכלל מינו אותו מינוי זמני ב-1990 להחליף, ב-1989 להחליף את חומייני, כי היה ריב מי יחליף אותו, אמרו בוא נשים אותו, את חמינאי, זה בן אדם יש לו קריזמה של פאנצ'ר, כן? אל תתבלבלו, עכשיו כבר אין לו כלום, כי הוא בגיהנום, והוא מינוי זמני, והוא מוצא את עצמו מ-1989, כמעט 40 שנה, שולט באיראן, במדינה הכי חשובה במזרח התיכון. יש לו בן, קוראים לו מוג'טבא, מוג'טבא בן 58, תסתירו אותו פה, כבר עשור מדברים על זה שהוא יחליף את אבוש ביום הדין. עם כלבי נגמרת, אני רוצה שתסתכלו על הפוסט הזה. הפוסט הזה מפורסם בנובמבר 25, 3 חודשים אחרי עם כלבי, וכאן אנחנו רואים מה כותב עלירזאת אלאקונג'אד, שבכלל גר באמריקה, אבל הוא בא לבקר את המשפחה שלו באיראן, בטהרן, והוא חוזר והוא בהלם. הוא אומר, תקשיבו, אתם לא מבינים מה קורה באיראן.
כאילו אין מים, אין חשמל. מרוב שאין מים וחשמל, נשרפו להם כל המכשירי חשמל. אז הם מתחננים שיחזירו להם. שהממשל יחזיר, יפצה אותם. מדברים, הוא חוזר מאיראן, והוא אומר, המצב באיראן על הפנים. האיראנים על סף קריסה. המשטר לא מצליח לשלוט במה שקורה. ועכשיו אני רגע יוצאת משיתוף ורוצה לחבר אתכם לניסיונות של האיראנים לעשות הפיכה באיראן. בסדר? תקשיב. האיראנים מביאים על עצמם את חומייני בעזרתם הרבה והטובה של אמריקה וצרפת ב-1979. ב-2009 האיראנים מנסים פעם ראשונה לעשות הפיכה. בסדר? זה בערך לפני, לא יודעת, 17 שנה, קוראים לזה המהפכה הירוקה. הם יוצאים לרחובות, הם אומרים שהבחירות שלהם מזויפות, הם צודקים. מה עושה משמרות המהפכה? שובר להם את הצורה, אחרי כמה חודשים הם מפסיקים. ב-2012 הדלק באיראן עולה בכמות, באופן יחסי, עולה הרבה יותר ממה שהוא אמור לעלות, כי תזכרו שלאיראן יש 50% מהנפט הגולמי בעולם חונה אצלה. האיראנים כועסים שהם צריכים לשלם כל כך הרבה על דלק, ויוצאים למהפכת הדלק. סליחה, ב-2012 למהפכת העוף. יודעים למה? כי יש סנקציות על האיראנים, והאיראנים לא מצליחים לייבא עוף מבחוץ, והאיראנים יוצאים לרחובות. שוב, מי שמדכא אותם, משמרות המהפכה, לא מצליח. ב-2018 מחאת הדלק, אין דלק בתחנות דלק, יוצאים לרחובות. כמה שבועות, בום, מרסקים אותם. 2022, מהפכת ההיג'אב. בחורה יורדת מהרכבת, קוראים לה מהסה אמיני, ההיג'אב שלה נופל, משמרות המהפכה, משמרות הצניעות, מתחילים להרביץ לה מכות עד שהיא מתה. ההמון יוצא לרחובות, זה מחזיק מעמד כמה שבועות, ושוב, הורגים את האנשים, משמרות המהפכה, ואז ב-27 בדצמבר 25, מתחילה אנגלבה מלי, שזה המהפכה הלאומית. האיראנים לא יכולים לסבול יותר, נמאס להם. אני אספר לכם כמה נתונים שלא תאמינו, בסדר? אתם יודעים מה עושה המשטר האיראני כדי לדכא את הצעירים שלו? באופן סיסטמטי, כבר 30 שנה, מפיץ בקרב תלמידי התיכון, כמוכם, ובקרב הסטודנטים באוניברסיטאות, מפיץ מנות של קוקאין. כן? המשטר מסמם את הצעירים של עצמו, כי הוא רוצה את הצעירים מסוממים ועסוקים מתי יהיה להם עוד מנה של סם, כדי שהם לא יגידו, רגע, מה קורה פה? למה אין לנו מים וחשמל? למה אנחנו צריכים לעבוד כל כך קשה? למה יש פה אינפלציה מטורפת? לטובת הצעירים, אינפלציה זה כשהכסף שלך, הערך שלו הוא מאוד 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 נמוך. באיראן אתה הולך עם 5,000 תומן לקנות כיכר לחם. כן, דולר אחד עולה 1,400 תומן. נגיד, תחשבו שדולר עולה 1,400 שקל. בסדר? מטורף. בואו תראו מה עוד עושה המשטר. תקשיבו טוב, זה נתונים קשים שאני אגיד עכשיו. אצל הפרסים המוסלמים השיעים יש מנהג לעלות לרגל לעיר קרבולה בעיראק, כשרוצים לציין את יום השחיטה של עלי וחוסיין. כשהפרסים עולים לרגל בקרבולה,
יש להם מנהג, והוא לשכב עם בתולה. גבר פרסי שמוכן למכור את ביתו בת ה10, יקבל $400, כדי שהיא תהיה בתולה שתשרת את העולים לרגל בקרבולה. אם הוא ימכור את ביתו בת ה15, הוא יקבל $200. אם הוא ימכור את ביתו בת ה20, הוא יקבל $100. אתם יודעים כמה ימים ושבועות וחודשים אתה יכול לשרוד עם $400? אתם מבינים שאתה יכול בקטלוג למכור את הבת שלך? האיראנים מוכרים כליות, כן? ורשתיות בשביל שיהיה להם כסף לתת לילדים שלהם לאכול. מוכרים איברים. בואו נדבר על תופעת הזנות באיראן. הרי אמרנו עכשיו שאיראן היא מדינת הלכה, כן? זו מדינה מבוססת שריעה. בהלכה המוסלמית לכאורה הזנות זה דבר אסור. אבל כמובן שאתם מבינים שזה הכל משחק. אז הפרסים המציאו לעצמם שיטה. והשיטה הולכת ככה. לדבר הזה קוראים סירה. אם גבר רוצה ללכת לזונה, סליחה על המילה, הוא מחתים אותה על מסמך שהוא מתחתן איתה. עכשיו הוא כותב לכמה דקות, שעות, ימים הוא מתחתן איתה. ואז ברגע שהוא כתב שהוא מתחתן איתה לשעתיים, היא אשתו, ולכן מותר לו לעשות מה שהוא רוצה איתה. שליש מהנשים באיראן, מגיל 20 עד גיל 50, עובדות בזנות. בבוקר הן עובדות, הן מזכירות, הן מורות, הן אחיות בבית חולים, ובערב הן עובדות בזנות, כי אין להן כסף לסיים את החודש. לכו תראו סרטים כמו סוריה אם, עכביש קדוש, פרידה, ותראו איך נראים החיים. אלה סרטים, זה לא סרטים דוקומנטריים, אבל הם מבוססים כולם על סיפורים אמיתיים. ותראו איך נראים חיים של אנשים שחיים במדינת הלכה, בשריעה, בסדר? בואו נדבר על מבצע שאגת הארי. חודש וחצי יש פה התמזמזות. היום אני תוקף, מחר אני תוקף, היום אני תוקף, מחר אני תוקף, וביום שבת בבוקר, ב8:30, כולנו קיבלנו SMS מחיל האוויר, שומעים, כפרה עליכם, תקפנו, תתכוננו. בסדר? זה לא סתם קרה, זה קרה כי הייתה הזדמנות מבצעית, כי חמינאי עלה מהבונקר, וב3 מוקדים, כל צמרת קבלת החלטות באיראן, תסתכלו רגע על התמונה הזאת, התכנסו ביחד, ובעצם חטפו טונות של חומר נפץ על הראש. גם בעצם שם אנחנו נפרדים מהמנהיג העליון, אותו חמינאי עקשן, שהיה יכול למנוע מעצמו את הדבר הזה, אבל בחר להתנהל בצורה מסוימת מול האמריקאים, ומכת הפתיחה מתחילה שוב במכת חיסולים מטורפת. אני רוצה שתבינו, כל מי ששומע אותי בזום הזה, איראן היא לא כמו ישראל. בישראל כל שנתיים מחליפים מג"ד, מח"ט, מפקד אוגדה, כל 4 שנים מחליפים רמטכ"ל. באיראן רמטכ"ל הוא רמטכ"ל 30 שנה, בסדר? זה תפקידי אמון, זה אנשים שהולכים איתך שנים, ובעצם כשהם נעלמים מהשטח, זה מאוד קשה למצוא להם מחליפים, וזה ששוב הם חוטפים את המכה המטורפת הזאת, במכת הפתיחה, אני אומרת לכם, ישראל לא חשבה, לא דמיינה, שזאת תהיה מכת הפתיחה שלה, וזה מדהים שזה מה שקרה. ובעצם נפתחת מלחמת שאגת הארי, כל מי שאתם רואים בתמונה, מ7 לאוקטובר עד עכשיו איננו, יש לכם פה את הרמטכ"ל חוסיין סלמי, שהורגים אותו בעמק אל-אבי,
ויש פה את סינואר, אתם מכירים, זה הרמטכ"ל החותי, שמחסלים אותו במהלך החודשים האחרונים, ודף, ונאסר אללה, וגם הכיף הזה, ובעצם אתם מתעוררים למציאות שבה, אותו ציר ההתנגדות, תסתכלו על הדגל, אתם זוכרים את הדגל הזה? אותו ציר ההתנגדות שהאיראנים בונים במשך 40 שנה, נראה ככה היום, תסתכלו, בואו נראה מה נשאר מציר ההתנגדות. נשאר נעים קאסם, עוד אחד גמד עם קריזמה של פאנצ'ר, שכשהוא מדבר הוא מזיע, תראו את הסרטונים של ארץ נהדרת ששופכים מים, אשכרה, הוא מפחד מהצל של עצמו, כן? היום הוא ירה, נתן פקודה לראות, כי באמת אחרי שחיסלו את חמינאי, אם הוא לא ירה, אז בשביל מה יש אותו? בשביל מה יש אותו, כן? יש לנו את עבד אל-מאלכ אל-חותי, שאם אתם שואלים אותי, מכל ציר ההתנגדות הוא הכי חזק, והוא מנהיג החות'ים בתימן, שעדיין, טפו טפו, אתם רואים שהוא לא מעז להתערב, יש לזה סיבה. אתם רואים פה את זיאד נחלה, שהוא מנהיג הגאפ, ג'יהאד איסלאמי פלסטיני, בסדר? זה מי שהחזיק למשל בארבל יהוד ובחלק מהחטופים שלנו, הוא לא נמצא ברצועה, והחמוד הזה שאתם פחות מכירים אותו, אבל זה מנהיג החג' אל-שעבי, שזה המזכ"ל של חיזבאללה בעיראק, אוקיי? ובעצם זה מה שנשאר מציר ההתנגדות. לחזור למפת הפרוקסי, שהאיראנים עמלו שנים רבות בשביל להכין, ואתם רואים את הדבר הזה מתמוטט לתוך עצמו. תראו כמה האיראנים בהיסטריה, שמאתמול הם יורים על כווית, על בחריין, על אומן, על איחוד האמירויות, האיראנים במוד של תמות נפשים פלישתים. מה שאתם רואים זה ההוכחה שאיראן הולכת, ובעצם מי שהיום שולט באיראן מבין שאין לו יותר מדי הזדמנות לשרוד, ולכן all out, הכל בחוץ. פתאום הסיפור הזה של כל האסלאם נגד המערב, הסיפור הזה, פתאום כולם רואים את הפרצוף האמיתי, כולם רואים שברגע האמת האיראנים לא סומכים על אף אחד, הם יורים על כל מדינה מוסלמית שהם חושדים שמשתפת פעולה עם האמריקאים, סלש נוטלת למטוסים אמריקאים לנחות בה. לפני שנעבור לשאלות, הכנתי לכם משחק קטן וחמוד, אנא מכם, חפשו את הטרוריסטים בגיהנום. אני אומרת לכם, אני פונה פה לכל מי ששומע, בעיקר לצעירים, אתם לא מבינים באיזה מציאות משוגעת אתם חיים. אתם מבינים לצערי כי אתם חווים אזעקות וחרדות ושנתיים וחצי מלחמה. אם יש סיכוי למדינת ישראל להיות קיימת עוד 100 שנה, זה בגלל מה שקורה בימים האלה. וכל המדינות האלה בהובלת חמינאי שהלך מפה לפני יומיים, פתאום הופכות להיות לא רלוונטיות. ויש כאן מציאות אחרת, מטורפת, ואתם צריכים להיות גאים ושמחים, ולשמור על עצמכם כמובן, אבל העולם הזה הולך להשתנות לטובה, והתמונה הזאת, כן, שעשינו אותה ב-AI על אחד מהבניינים, מי לדעתך עומד לעלות לשלום באיראן? תקשיבו, בטח סופי תהרוג אותי, אבל אני חייבת להראות לכם את התמונה שלו, אין ברירה. אתם רואים את הילד החמוד והקטן הזה פה, אתם רואים אותו פה, היום הוא בסוף שנות ה-50 לחייו, קוראים לו רזה פהלוי, הוא חי בלונדון, והוא זה שרוצה לחזור ולהחליף את אבא שלו. וכמו שאני מבינה, לטראמפ לקח זמן, אבל הוא כן רוצה אותו, והוא רוצה לתמוך בו. ואני מאמינה שבחודשים הקרובים,
אחרי שתיגמר המלחמה, שתיקח עוד כמה שבועות, האיש הזה יחזור לאיראן, יחזיר איתו מיליוני איראנים שחיים בארצות הברית ואירופה, והוא ישלוט בה. איך קרה שסינואר החליט לתקוף ב7 באוקטובר? שימו לב, אם האיראנים היו יודעים שסינואר הולך לעשות 7 לאוקטובר, הם היו הורגים אותו קודם. בסדר? כי האיראנים עוד לא היו מוכנים ל7 לאוקטובר. ה7 לאוקטובר הקדים את זמנו בשבילם. אם סינואר היה מחכה שהפצצה תהיה מוכנה, אני מבטיחה לכם, הם כנראה היו עוזרים לו. אבל הסיפור הזה שסינואר רצה להיכנס לדפי ההיסטוריה, הוא זיהה את החולשה הישראלית, הוא ראה את המחנות, הוא ראה איך אנחנו שונאים אחד את השני, ואיזה בלגן יש פה, והוא זיהה את ההזדמנות. לצערי, איבדנו 2,000 מאנשינו, חיילים, לוחמים, אזרחים, ילדים, לצערי, אבל תראו מה קרה, הכל התהפך לו על הראש. האיראנים הם לא עלובים בעיניי, שלא נתבלבל, אבל כל חיה שאתה עורף את ראשה, האיברים האחרים לא יודעים מה לעשות. תראה מה קרה לנו ב7 לאוקטובר, המפקדים שהיו נהרגו, ומה עשו החיילים? לא ידעו מה לעשות. אז איפה שהיו חיילים עם יוזמה, עשו, ואיפה שלא, גם כאן, כשהורגים את המפקדים, הורגים את הבעל בית, הורגים את המנהלים, יש כאוס. אני אומרת שציר הרשע הוא ציר של אינטרסים. גם אנחנו, והאמריקאים זה אינטרסים. בסדר? אף אחד פה לא אוהב אף אחד באמת. אבל החיבור שלנו עם האמריקאים הוא גם חיבור על בסיס ערכים משותפים. החיבור בין הסינים לרוסים, לאיראנים, לצפקים, אין בו באמת חיבור ערכי. יש בו חיבור אינטרסנטי גרדה. ובסוף תראה את פוטין, כן? שלקח מהאיראנים במשך 3 שנים אין סוף כטב"מים, שהדים, שהם נתנו לו כדי שהוא יראה אותם על אוקראינה. תראה מה הוא עושה, בקושי הוא אמר שהוא גינה את האמריקאים. הכל זה אינטרסים וכל אחד דואג לעצמו, ובצוק העיתים כל אחד עם הצרות של עצמו. אני חושבת שכן יהיו יחסי שלום ואחווה בין איראן לישראל בשנים הנראות לעין. אני אומרת לכם את זה אמיתי. זה לא ייקח חודשים, אבל תשאלו את ציונה, הקולגה שלי, שאני אמרתי לפני חצי שנה, שתוך 5 שנים אנחנו נהיה חברים של האיראנים. והיום אני אומרת, עוד פחות מ5 שנים. איך אני רואה את המצב באיראן עד סוף המבצע? המצב באיראן לצערי יהיה קשה מאוד, לצערי אני אומרת של האזרחים, לא של השלטון. אני רוצה להאמין שבימים הנראים לעין, שבועות הנראים לעין, מי שישאר מכוחות הצבא, כן, באיראן יש בסיג', יש ארטש ויש משמרות המהפכה, רוצה להאמין שהם כולם יתאחדו והם ייקחו אליהם את השליטה ובעצם יארגנו שם קודטה, קודטה זה הפיכה צבאית, ואז אנחנו נתחיל לראות ניצנים של שינוי, משטר. איראן וישראל חולקות היסטוריה מפוארת. לכו אחורה לתנ"ך ותראו שמי שהחזיר אותנו לפה להקים את בית שני זה הפרסים. יש בכלל תפיסות של היסטוריונים שאומרות שהיהדות והזרואסטרה, זרואסטרה זה הדת הקודמת של הפרסים, זה לפני שהם התאסלמו, זו אותה דת, בסדר? שהיהדות והזרואסטרה היו אותה דת. יש הרבה מאוד מאפיינים מאוד דומים בינינו לבין הפרסים, ולכן צריך להבין שיש איזושהי אחווה שעוברת דורות על גבי דורות, וגם יש להם, הם תופסים מהישראלים, האיראנים.